ברוכה לכולכם, ערב שבת שלום. במוצאי שבת הקרוב יחול בעזרת השם ל"ג בעומר, שזה אותיות גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, שבו לפי המסורת רבי שמעון בר יוחאי סיים את הזוהר הקדוש והחמה לא שקעה עד שהוא סיים את הזוהר הקדוש, ואש לכך את הבית וחברים ראו, אנשים רבים ראו זאת, ואז כשהוא גמר את הזוהר הקדוש לעת סוף בין השמשות של אותו יום, פרחה נשמתו ועלתה למרומים. ולפי הקבלה אנחנו יודעים שהוא ניצוץ של משה רבנו, כיוון שמשה רבנו הייתה חסרה לו מצוות יישוב ארץ ישראל וכל המצוות הנלוות, תרומות, מעשרות, חלה, ביקורים וכדומה, ורבי שמעון בר יוחאי השלים זאת ביותר בארץ ישראל, וגם גילה לנו את נסתרות הזוהר הקדוש, שהוא חלק בלתי נפרד מהתורה הקדושה, ולכן נקראת בשם פרדס פשט, רמז, דרש וסוד. פשט, הרי זה מה שאנחנו קוראים במקרא, ורמז, הרי הוא כל גם התורה שבעל פה, על כל מחמני הקדושים, מדרשים, גמרא וכדומה, והסוד זה כמובן הסודות של הזוהר הקדוש גילה לנו, שהוא לא ספר אחד, אלא ספרייה שלמה שיש בידינו, ששלח אותו הרמב"ן זיה, זכותו תגן עלינו, אמן, לפני כ-900 שנה, לבנו באיטליה על מסע של 13 גמלים, וזה מה שיש בידינו היום, שהוא התגלה לנו הזוהר על ידי רבי משה דליון באלף ה-13, ויצא לאור והיום מופץ בכל תפוצות ישראל. לכן, כיוון ששם, והקיטרוג הגדול, הקיטרוג הוא לא כנגד רבי שמעון חס ושלום למי שיאמר כן, או כנגד עם ישראל, אלא כיוון שיש כל כך הרבה קדושה במקום, לכן הסתרא אחת תעשה הכל כדי שלא נגיע. אבל כבר הבטיח לנו הרבי שמעון בר יוחאי, שכל מי שבלילה הזה, כמו שעושים ביורצייט, לא מגיע באותו יום הפטירה, לא מגיע לציונו, הרי שישב בביתו, או יותר טוב בבית המדרש, בחבורה, וילמד כל הלילה את מכמני וסודי הזוהר הקדוש, או את התיקונים שיש, או כל דבר אחר שעולה בידו, במיוחד את הזוהר הקדום, במיוחד את האידרא רבה, שם גם רבי שמעון מגלה מה קרה, מה הסיפור האישי שלו, מה קרה ביומו האחרון לחייו, ולמשוך אור גדול על עצמנו ביום הקדוש הזה, לא לבטל אותו על דברים בטלים, או על שיחה בטלה ונטוורקים חלילה, אלא באמת להיות עסוק בתורה הקדושה, במיוחד בזוהר הקדוש. וכמו שכתוב בזוהר הקדוש מבטיח לנו, בדע עדכון מגלות הדע, בזכות הזוהר הקדוש, אנחנו נצא מהגלות הזאת. מה בגלות הראשונה כתוב? שירה חדשה. בזכות נשים צדקניות יצא מצרים, כיוון שלא היה בידינו דברים תורה. אבל היום, ברוך השם, יש בידינו תורה, גם תורה הוא על כל מחמניה. לכן להרבות בתורה, ונגד הצעת המלכות הרשעה, לבטל תורה, לבטל את בחורי הישיבות, לבטל תורה מן העולם, מלכות הרשעה כמובן תאבד מן הארץ, אמן. כמו שכתוב הגמרא במסכת סוטה מ"ט עמוד ב', שזה הסוף והסיום והנבואה לפני כ-2,000 שנה, שמה שיהיה באחרית הימים לפני שבוא משיח, אנו להרבות תורה, לא רק בלילה הזה, בלילה הזה ובכל לילה ולילה, ובלילה הזה אנחנו מסיימים את הדינים, כבר שומעים מוזיקה באותו לילה, לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, בקרוא של יום האשכנזים כבר יכולים להסתפר, וגם עכשיו בערב שבת, וביום השני בלד לעומר, למדלד לעומר, גם אחינו הספרדים יכולים בהחלט להסתפר, לחגוג את חגיגתם ואת נישואיהם. יראו עינינו, נשמח ליבנו, ערב שבת שלום, בעגלה ובזמן קרים. כלומר, אמן, אנחנו נקדישים את זה לכל החטופים, לכל חיילינו הקדושים והצדיקים שיחזרו לביתם בשלום, בריאים ושלמים בגופם ובנפשם, ולכל אחד מכם, כל יהודי ויהודייה באשר אתם, גברים, נשים וטף, בכל מחוזות עם ישראל בתפוצותיו, אמן כן ירצו.